זכות להיפגש איתכם כל שנה פה בחולון, יום שכולו תורה. אנחנו, כמו שכולכם מבינים, נמצאים בתקופה מתוחה מאוד, שיש קרעים בתוך עם ישראל, והקדוש ברוך הוא שהוא רוצה שלום ואחדות, שזה דבר חשוב מאוד מבחינתו, שבניו יהיו מאוחדים, ובכל מקום שמונים את המילה ציבור, ציבור זה ראשי תיבות, צדיקים, ישרים, בינוניים ורשעים, שמתאחדים כולם ביחד, כמו בארבעת המינים, כל אחד והמעלה שלו, אבל שמתאחדים כולם ביחד, יש ברכה. שמתחילים להיות אויבים זה לזה, כולם מפסידים. וזה אנחנו רואים, כבר המדינה כבר הפסידה, אומרים 10 מיליארד מהכנסות, מהייטק, ממיסים, מנדלן, וכל מיני השקעות שרצו להכניס לפה, וכל מיני דברים, אני לא יודע כל כך איך זה עובד, אבל כבר משלמים עכשיו כולם את המחיר. אבל אנחנו המאמינים, בני מאמינים, יודעים שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשפה, אמנם היא לא קלה לפענוח, אבל היא יחסית די ברורה. מישהו בן תורה הוא מבין. הרי יש לנו כמה כללים ביהדות. כלל אחד, שאחד משלושה עשר העיקרים של היהדות, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים. זאת אומרת, אין סתם דברים. כלל ב', אין איסורים בלא עוון. הקדוש ברוך הוא לא מנחית על בן אדם סתם כי מתחשק לו. כל מה שקיבלת, הרווחת ביושר. בין בלטוב, בין בלרע. יכול להיות שאתה כבר לא זוכר, עברו אולי 10 שנים מאז, אבל היום אתה משלם על משהו שעשית גם לפעמים גם בגלגול שעבר. אבל הכל הרווחת ביושר. אין פה רולטה רוסית. נפל המספר עליך, או מסכן. מצטערים, בד לק, אין כזה דבר. ועוד כלל, עד שכבר הקדוש ברוך הוא נותן שכר או עונש, גם זה לא מקרי, הכל מידה כנגד מידה. ושכבר הקדוש ברוך הוא נותן עונש, בעונש רואים מה מפריע לו. עד כאן דיברתי אמת? למדתם את הכללים האלה, נכון? קצת ריכזתי עבורכם את מה שכתוב בספרים הקדושים. והנה רבותיי, בתוך חודש 4 טרגדיות, 4 פעמים אחים מתים. 2, 2, 2 ו-2. וגם האימא, זה כבר היה שלישייה. והיום, היום היה תאונה בדרום, תינוק בן שנה נפטר, ואח שלו בן 7 במצב אנוש. עוד פעם 2 אחים. וגם האבא, אני חושב. עוד פעם דומה למה שקרה למשפחה הזאת מאנגליה, משפחת די. אז אתה כבר רואה 5 פעמים, 2 או יותר, כן? משפחות שלמים. מה מפריע לקדוש ברוך הוא? מלחמת אחים. אוכלים אחד את השני, איש את אחיו חיים בלעו. מה שמעניין, חז"ל כבר בפרקי אבות אמרו לנו מה יהיו ההשלכות שמאבדים את מורא מלכות. כתוב, ייזהר במורא מלכות, כאילו הממשלה, מי ששולט, שאלמלא מורא מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. זה בדיוק מה שקורה עכשיו. אין יותר מורא מלכות. הערב רב השתלטו על המשטרה, השתלטו על הצבא, כבר בבגץ הם שולטים 30 ומשהו שנה, חטפו לנו את המדינה, גנבו לנו את כל המוסדות. כל מי שהיה בעמדת מפתח קודם, אמרו לו, אתה רוצה להישאר? אתה משעובד לנו. מהיום אתה שמאלני. אין כזה דבר, דבר דברים נגד השמאל. דבר, אנחנו נקצץ אותך. כולם ישרו קו.
כל מיני מרוקאים, פרסים, עיראקים, מה להם ולהיות שמאלנים? רמטכ"לים פתאום כולם נהיו שמאלנים, כל הדוקטורים כמעט שמאלנים, כמעט כל העורכי דין שמאלנים, כל השופטים ודאי שמאלנים, כל הטייסים שמאלנים, כל המפקדים בצה"ל פתאום כולם שמאלנים, אפילו חצי ליכוד שמאלנים נהיו. מה קורה פה? זה דומה מאוד למה שעשו באמריקה הדמוקרטים, שהם שמאלנים כמשהו ברמה של מרץ, והם חטפו את הבחירות, גנבו את הבחירות, זייפו את הבחירות, כמו שפה נוקטים בכל מיני אמצעים לא כשרים להשיג את מבוקשם, אם זה אלימות ואם זה לחץ ואיומים וחרמות וזיופים, הכל מבחינת השמאלנים כל האמצעים כשרים. המטרה מקדשת את האמצעים מבחינתם. הם היחידים שנאורים, הם היחידים שצדיקים, הם היחידים שמבינים, כל השאר זה כלום, אבק ברוח. מה עשו בזמן טראמפ? הרי טראמפ היה נשיא מצוין, מתנהג כמו ילד טיפש, אבל במציאות כל הפסקים שהוא נתן וכל ההחלטות שהוא נתן, כולם היו חזקות מאוד. לטובת אמריקה, לטובת העולם, לטובת היהודים, לטובת ישראל, נגד חמאס, נגד איראן, נגד כל הרוע, נגד צפון קוריאה, נגד כל השמאלניות הארורה הזאת שיש בכל מקום בעולם, נגד הסרטן הזה שאכל את אמריקה גם כן. הוא היה נשיא מצוין, אבל הם לא נתנו. כמו הם תופסים בכל מקום שהם רק יכולים. ונהיה מציאות כזאת באמריקה, שאם היית אומר שאתה הצבעת לטראמפ, מיד אתה מוחרם. נגיד אתה עכשיו באיזה בית ספר, בא לי איזה אחד, אני דיברתי באיזה אוניברסיטה. היום כמובן לא ייתנו לי לדבר באף אוניברסיטה, אבל אז עוד נתנו. עד שכבר קצת יותר התפרסמתי והם התחילו לשמוע מה דעתי עליהם, אנשי האוניברסיטה שם השמאלנים, אז ודאי שהם לא ייתנו לי לדבר. הנה רק היום החליטו אריאל זילבר, שחזר בתשובה נהיה חבדניק, הוא היה פעם כנראה שמאלני, והם איבדו אותו לימין, והיום הוא גם נהיה ימני אדוק, יעני קיצוני מה שנקרא בעיניהם. הוא היה אמור להופיע באיזו הופעה, הודיעו לו שבגלל דעותיו הפוליטיות מבטלים לו את ההופעה. האם שמעתם שהם פעם ביטלו לאיזה זמר שמאלני את ההופעה בגלל שהוא תומך באש"ף? בגלל שהוא תומך בהומואים? בגלל שהוא תומך בכל הרע שבעולם? לא. למה אתה מזמין כזה רשע? אני לא מתערב בדעותיו, אני הזמנתי אותו לשיר. מה שהוא עושה בחייו הפרטיים, אנחנו לא מכניסים את זה לאומנות, נכון? ככה אומרים לגבי השמאלנים. אבל שזה ימני, מותר להחרים. בקיצור, בא לי איזה אחד באוניברסיטה, אומר לי, יש פה הרבה שהם מצביעים טראמפ, אבל אף אחד לא יעיז להגיד לך את זה בכל רם. כי אם אתה תגיד טראמפ, יש טראמפ, ומיד אתה גמור. הפרופסורים שונאים אותך, המורים יכשילו אותך במבחנים בכוונה, אם תצטרך להתקבל, לא תתקבל, ישימו אותך אחרון. ככה עובד השטן. חרמות, איומים, זיופים, הטלת שקרים, תפירת תיקים, זאת המציאות פה במדינה, ככה זה גם בארצות הברית, כמובן באירופה, כל המקומות של הרשע, ככה זה עובד. אז מה נעשה? מה נעשה אז? תשובה, אין לנו מה לעשות. ככה הקדוש ברוך הוא גזר, שבאחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. שלטון מוחלט, טוטלי, ללא מצרים. גם אם היו פה במדינה עכשיו עוד 5 מיליון ימנים, הם עדיין היו שולטים בנו. גם אם היו במדינה 1,000 שמאלנים ו-10,000 ימנים ודתיים, 1,000 שמאלנים היו משפילים את 10 מיליון עד אפר. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא גזר, שהערב רב ימרר לנו את החיים עד הנשימה האחרונה, שכבר לא נוכל יותר לסבול את הרוע שלהם, ואז פתאום נשמע את שופרו של משיח, ואז יתחיל הסינון האמיתי.
כל אחד מהם יקבל את מה שמגיע לו. כמו שהמצרים קיבלו את מה שמגיע להם, וכמו שהנאצים קיבלו כל אחד ביתו בזמנו את מה שמגיע לו, גם הם יקבלו את מה שמגיע להם. מתי? כשהשם יחליט, לא כשהליכוד יחליט, לא שבשס יחליטו, לא שבן גביר וסמוטריץ' יחליטו. שום דבר לא יעזור. גם אם מנו פה את כל הבגת שופטים ימנים, אתה תראה שכל אחד מהם שמצטרף נהפך לשמאלן. גם היו בבגץ כאלה הם כיפות, והם היו השמאלנים הכי גדולים. כי מראש אמרו לו, אנחנו נעזור לך להתקדם לבגץ, אבל אתה חייב ליישר איתנו קו. תגיד מעכשיו, אתה מקבל, תחתום. אם לא, אתה לעולם לא תתקדם. ואם אמרת להם, לא, זה לא דעותיי הפוליטיות, בבקשה, בסדר גמור. מרגע זה והלאה אתה מוחרם. לא תתקדם לעולם. ככה הם עובדים, ככה המדינה מנועלת, ככה תופרים לאנשים תיקים. יעמוד אולמרט וברק והעורך דין הזה ויצעקו פה לשפוך דמים ולהשתמש בנשק ולראות באנשים ולעבור למעשים ושום דבר לא עושים להם. ואני, שסיפרתי סיפור על פרשת השבוע, על זמרי ופנחס, רוצים להגיש עליי את כתב תביעה, חקרו אותי ב-433 כמו איזה רוצח. תביעות אצבעות, מזל שלא שמו לי אזיקים. לא היה חסר שישימו לי גם אזיקים על הסתה לאלימות, שאני מלמד דף מפרשת השבוע. כן, בנט עושה את זה, כמובן, הוא מסתם הזה שהגיש לתלונה. אתם מבינים מה התלונה שאני אמרתי, מה זמרי, מה אתה מביא גויה למחנה ליד משה? חסר מקומות לעשות עבירות? מה עכשיו, מה הוא מביא את הגויה אליו לאוהל? אני לא מבין, כולם עומדים ורואים, הוא מגיע עם גויה, נשיא שבט שמעון, מה אתה אמור להיות ראש השבט, חרדי? מה זה ראש שבט? זה כמו ראש ישיבה. תאר לך שעכשיו יש לך ראש ישיבה פה בחולון, החליט להביא איזה גויה, ועכשיו כולם בבית כנסת וזה, והוא בא הביתה יד ביד, ליד הרב הראשי, עומד פה הרב, הרב יצחק יוסף, הרב לאו, אני יודע מה, כל גדולי הדור, פתאום מפיע הראש ישיבה עם קריסטינה יד ביד. זה עלה על הדעת כזה דבר? יגידו שהוא איבד את שפיותו. אני לא יודע גם אם יקראו לו רשע, כולם יגידו, עזוב, מסכן, הוא השתבשה עליו דעתו. כנראה, אבל לא יודע, אולי יש לו סקיזופרניה, משהו. אם הוא היה כבר ידוע כרפורמי, מכירים את הרבני אוניברסיטה, אז היו אומרים, טוב, אנחנו מבינים מי הוא, הדעות שלו משובשות. רפורמי, מביא גויה ליד כולם, אין לו בעיה, הוא לא מבין אפילו מה חומרת המעשה. אז אני מה אמרתי? אמרתי, מה זה זמרי, מה נהיית רפורמי? מה נהיית בנט? כביכול רפורמי? אז מה, מה, מה התביעה אומרת? שאני רומז שמה שפנחס עשה לזמרי, כך צריכים לעשות לבנט. שמעתם את הטיפטום הזה? יש מישהו מביניהם שבאמת מאמין לתביעה הזו? ודאי שלא. אבל אני חרדי, ימני, הדבר שהוא הכי הרבה סנוע עליהם. הוא ממילא קשר לתפור לי תיקים ולענות אותי ולשלוח לי כל מיני דברים ואיומים. וזה שקורא ללכת בנשק ולראות פה באנשי ימין וצריכים ככה לעשות אנרכיה ולהשביט את המדינה ולאיים על אנשים ולפגוע באנשים וצריכים לעבור למעשים. שום דבר, אני לא ראיתי שום דבר. אם הרי היו הולכים ולוקחים אותם לחקירה, זה כבר היה מתפרסם, לא? שום דבר לא נוגעים בהם. ומה עם כל השכים פה שצועקים במסגדים כל יום שישי, בחל יהוד, לא נפסיק עד שלא נערוק פה את כל היהודים, ויבוא יום וכל יהודי שעומד אחרי עץ, העץ יצעק, הנה יש פה יהודי, בוא תשחט אותו. הרי כל יום שישי הם חוזרים על זה בכל מקום פה בארץ, מה אתם חושבים? ולא רק זה גם, שבאים השמאלנים ומראיינים אותם שם ליד הכותל, מעבר לכביש, מה הם אומרים? היה עכשיו פיגוע, אומרים חבל שמתו רק שלושה, חבל שמתו רק שישה, הלוואי שתמותו כולכם, שאנחנו נשתלט פה על הארץ, נשחט את כולכם. ככה הם אומרים. צריכים לשחוט את כולכם, שמחים. הוא שואל אותו, אתה שמח שמתו? כן, חבל שמתו רק שישה. הם לא מפחדים, הם אומרים, הם מסיתים לאלימות, לא לאלימות, לרצח. יש אלימות ויש אלימות. יש אלימות, תן לו סתירה. נו, בסדר. יש אלימות, לך תרצח אותו. זה כבר אלימות במדרגה מסוכנת. מילא סתירה, הוא לא ימות, אבל פה
הם אומרים, אנחנו נשחט אתכם, צריכים לשחוט אתכם, כולנו נהיה שהידים, נשחט את כולכם, כל מי שישחט אתכם, הוא הולך לגן עדן. מה זה, זה לא הסתה לאלימות? ודאי שלא, כי זה מחבלים, להם מותר, אבל הרב אסור. הבנתם? זה המציאות, רבותיי. פעם היה לנו בטיפשותנו הרבה, באבילותנו, בתמימותנו, תקראו לזה איך שאתם רוצים. פעם הייתה לנו תקווה, אני מדבר על עצמי, שיש לנו חיל האוויר הכי טוב שבעולם. אני הייתי בחיל האוויר. אז אני הייתי עם הטייסים הרציניים, אלה של המטוס F-16, שהביאו אותם מארצות הברית, בדיוק באותם שנים, בדרום. והיו באים האמריקאים לאימונים עם הטייסת שלי. והיה שלושה ימי קרבות אוויר. אנחנו היינו מפילים לאמריקאים 80 ומשהו מטוסים, הם היו מפילים לנו 2-3. בשלושה ימי קרבות, האמריקאים זה חיל האוויר מהטובים בעולם. בעל אמצעים, אימונים, טייסים חריפים, לא, זה חיל האוויר של זימבבואה. מדובר פה על ארצות הברית, כן? אז תאר לך כמה הטייסים הישראלים נחשבים טובים ביחס לשאר טייסי העולם. אז אנחנו בטיפשותנו ובכפירותנו, כי בסופו של דבר יש בנו כפירה ואנחנו לא שמים אליה לב, כיוון שאנחנו לא תמיד מדייקים במה שהתורה דורשת. הרי הקדוש ברוך הוא סולד מכל כוחי ועוצם ידי. סולד מזה שאתה בוטח בארצות הברית, סולד מזה שאתה בוטח בפוליטיקאים, סולד מזה שאתה בוטח במשטרה, סולד מזה שאתה בוטח בדוד המאפיונר שלך שיגבה בשבילך את הכספים, סולד מזה שאתה בוטח בגביר הזה שנותן לך משכורת, הוא סולד מכל ביטחון כלשהו בבני אדם. ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, נכון? ארור הגבר אשר יפתח באדם וברוך הגבר אשר יפתח בהשם והיה השם יפתחו. פסוקים מפורשים. ובמילא, גם אני, ככה חינכו אותי פה במדינה הציונית, שאין לנו מה לדאוג, יש לנו חיל אוויר, ובמקרה של מלחמה אנחנו נביס את האויב, והראיה לכך מלחמת ששת הימים. מה עשינו תוך שבוע לצבאות ערב? זה הישג בלתי... נס גמור, כן. אז אנחנו גדלנו שהנה יש לנו את חיל האוויר הכי טוב, אבל אף אחד לא לקח בחשבון שכמעט כל הטייסים הם שמאל קיצוני. כמעט כולם מרץ, ובמקרה הפחות גרוע יש עתיד. כמעט ואין אף טייס שמצביע ליכוד או שס או, כן, או בן גביר. כמעט ולא. אולי יש בודדים, אתם לכל כלל שיוצא מן הכלל. ואני שואל אתכם, off the record, הנה ככה, מצלמה, תחשבו שאין כאן עכשיו מצלמה. סתם, אני שואל אתכם, אני לא פוסק, לא אומר ולא מביע דעה. אני רק שואל אתכם, הטייסים האלה, שלצערנו הרב גידלו אותם כאן ללא שום תורה, שום יהדות, והם מתעבים חרדים, כי כל הזמן הם רק שומעים, שהם צריכים לטוס בשביל החרדים, והחרדים לא משרתים, וככה, וכל הפרופוגנדה שעושים פה נגד החרדים. הם שונאים את החרדים, וחלקם גם הודו על זה ברש גלה. הם לא, כל מיני... הם לא מסתירים את זה. הם מתאהבים את החרדים, מתאהבים את הדת, הרבה מהם לא יכולים לשמוע מילה של יהדות. ואני שואל אתכם, הם מעריצים את הפלסטינאים. הם שמאל קיצוני, מבחינתם מחבל שבא ומתפוצץ על יהודים זה לוחם חופש. אברהם בורג הולך ומגן עליהם ומקבל אגרופים מחיילים בשבילם, שוכב על הגדר בשביל המחבלים. וכמו יש אלפים כאן, ארגוני בצלם ושוברי שתיקה וכל אלה. והרבה מהטייסים האלה בעצמם מפגינים באירועים האלה. ואני שואל אתכם, בזמן מלחמה על קיומנו, האם אנחנו יכולים לבטוח בכאלה טייסים שהאידיאולוגיה שלהם זה שחרדים צריכים למות ולבאר אותם מהעולם והם עלוקות וכינים ומוצצי דם ואלה הפלסטינאים הם גיבורים וצריכים להיות נאורים ולעזור להם ולתת להם? אנחנו יכולים לסמוך על אנשים עם כזו אידיאולוגיה? אם אתה נותן לו פקודה, לך עכשיו תפקיד, לך תפציץ עכשיו מקום של 30
מחבלי חמאס שמכינים פיגועים נגד עמנו, והוא עכשיו עם האידיאולוגיה שלו שטפו לו את הראש שאלה לוחמי חופש, שאנחנו לא מגיע לנו להיות כאן, כי הרי אין להם אלוהה ואין להם תורה, ורובם אתאיסטים. אז ממילא מבחינתם מי האויב? אנשי הדת, הרבנים, לא הרוצחים האלה מהחמאס. והוא צריך עכשיו ללחוץ על הכפתור ולהוריד עליהם שני פצצות ולהרוג 30 מחבלים. אם הוא יעשה את זה, יישבר ליבו. ויש סיכוי גדול, אני לא יודע, אני לא פוסק, אמרתי, אני רק מעלה השערה. ויש סיכוי גדול מאוד שהוא בכוונה יירה את הפצצה ליד, אבל לא עליהם. ואמר לי גם איזה אחד, אתה יותר מדי נאיבי. אמרתי, אני נאיבי? אני עוד מנסה להגיד את האמת. אמר לי, לא, לא, האמת היא הרבה יותר מרה ממה שאתה אמרת. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אם תשאל אותם על מי להוריד את הפצצה, על ה-30 מחבלים או על כולל עם 30 אברכים. יש להם בחירה על מי לזרוק, על מי הם יזרקו. אמרתי לו, הגזמת. אני בתמימותי. אמרתי לו, הגזמת. אמר לי, אתה לא יודע איך הם מדברים. אם תשמע איך הם מדברים על החרדים ואיך הם מדברים על הפלסטינאים, אז תבין את מי הם באמת שונאים. משקיעים בהם מיליארדים. מלמדים אותם לטוס, לעשות וזה, ובסוף הם אומרים לך, אנחנו שונאי היהדות, אנחנו אין לנו זכות קיום פה בארץ, כבשנו עם אחר, ככה מלמדים אותם. מה זה האידיאולוגיה של מרץ? אתם יודעים מי זה אופר כסיף? אם היו נותנים לאופר כסיף כפתור כדי להשמיד את כל החרדים בשנייה, אני דעתי האישית, אתם לא חייבים להסכים איתי, זה רק דעה, בשנייה הוא היה מחסל את כולנו. מה? פחות זמן. אני אומר את דעתי האישית, כמובן אתם לא חייבים להסכים, אבל ככה אני דעתי, אני שמעתי כמה פעמים איך הוא מדבר נגד יהודים, ובאיזה הערצה הוא מדבר על... שאלו אותו על מחבל שרצח את הילדים, האם הוא רוצח? הוא אומר לא, הוא לוחם חופש. זאת אומרת, אין שום בעיה שהוא רצח פה ילדים שעמדו בתחנת אוטובוס. זו דעתו. זאת אומרת, הוא שמח שמתו חרדים בפיגוע. הוא לא מסתיר את זה. פשוט מאוד. הוא, כל אלה שמדברים ככה, הגמרא, הזוהר אמר לנו, שהם כולם נשמות של הערב רב, שמשה צירף על דעתו האישית בלבד, מבלי להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים. והזוהר אמר לך לפני 2000 שנה, רבותיי, אף אחד לא יכול היה לחזות כזה דבר. זה כבר מעבר לנבואה. זה יותר מדי אמת. זה יותר מדי מדויק בפרטי פרטים. זה לעולם לא יכול היה להיכתב בספר של אדם בשר ואדם סתם, כניחוש. כי זה לא היה אפילו נתפס לפני 2000 שנה שיכול להיות מציאות כזאת. אומר לך הזוהר שבכל דור ודור התגלגלו הנשמות האלה של הערב רב, ויענו אותנו ויבגדו בנו, ישתפו פעולה עם אויבינו, יעשו כך חורבן בכל מקום, עד שלפני ביאת משיח בסוף הגלות הכי קשה תהיה גלות הערב רב. וכל גדולי ישראל כמעט כולם לימדו על זה, כמעט כולם, במיוחד גדולי אשכנז. ומה הם אומרים? שהגלות הקשה ביותר והסבל הקשה ביותר יהיה מהערב רב האלה לפני ביאת משיח. ועכשיו אתם רואים דוגמה למה הזוהר דיבר. ישמעאל זה גלות קשה, אבל ביני לבינכם, ישמעאל יכול היה לגעת בנו בלי השמאלנים? מי באמת עשה את כל הנזק? עכשיו אני אסביר לכם מה הבעיה. הרבה מהאנשים האלה שעומדים בהפגנות הם לא ערב רב, סתם תמימים. חלק שילמו להם. עזוב, אני לא מדבר על אלה שעכשיו עושים 300 שקל לבוא ולצעוק כאילו הם מפגינים. יש כנראה אחד שנותן להם את הכסף, הוא בודק. לא צעקת מספיק, קח רק 250. פעם אחת תצעק יותר, תקבל טיפ. נראה לי מגוחך, אבל זה המציאות. מאיפה מגיע מיליארדים? מהשמאל, באירופה. יש כל מיני ארגונים, שונאי ישראל, שמחרימים, גם מאמריקה, שמחרימים את ישראל בכל הזדמנות, מטיפים נגד ישראל בכל האוניברסיטאות באירופה ובארצות הברית.
סטודנטים יהודים פוחדים להגיד שהם יהודים באוניברסיטאות. עכשיו פרסמו כתבה לפני חודש שכמות היהודים באוניברסיטאות ירד ביותר מחצי. אני אומר טיפשים, לא ירד בכלום. יהודים תמיד היו ותמיד יהיו שוחרי חינוך ולימודים ואקדמיה. תמיד היהודים שלטו באקדמיה. אז למה עכשיו פתאום במכה בתוך 7 שנים ירד בחצי? לא ירד בכלום, פשוט אף אחד לא רוצה להגיד שהוא יהודי. פוחדים. פוחדים, יתחילו להתנכל לך. האוניברסיטה מלאה ערבים, מלאה נאצים, מלאה שונא ישראל, מלאה גם יהודים ששונא ישראל. כמו אברהם בורג וחבריו, יש באמריקה כאלה הרבה. אז מי רוצה עכשיו את הכאב ראש הזה? בן אדם רוצה לבוא ללמוד להיות עורך דין וללכת. כל יום יציקו לו. התבוללות. באמריקה יש מעל 70% התבוללות, אז מן הסתם. תראו, אני הייתי פעם בשבתון באוניברסיטה בניו יורק שנקראת סטוני ברוק קולג'. מה מיוחד באוניברסיטה הזאת? זה אוניברסיטה של כל המדענים, מה שנקרא כמו הטכניון פה, משהו מקביל. יוצאים משם מדענים בעלי שם עולמי. ועשיתי שם שבתון, יש שם זרב חבדניק, הזמין אותי לשם לשבתון. והגעתי לשם, אמרתי לו, כמה אנשים השתתפו בשבתון? אומר לי, 110, 120. אומר לי, זה חסר תקדים, זה יחסית כמות גדולה. אמרתי להם שבא מדען והוא ידבר על מדע, תורה ומדע, כן. אז לכן הם מתעניינים. עכשיו אנחנו בחדר אוכל, באמת 120 איש, בחורים ובחורות, כולם מהאוניברסיטה. עומדים בתור לנטילת ידיים, לפני קידוש, כן? לפני המוציא. עומד הרב החבדניק ליד הכיור, עכשיו הוא יודע, ייקח מעל שעה עד ש100 ומשהו אנשים יעשו נטילה. מי יש לו זמן עכשיו לחכות שעה לזה? עומד ליד הכיור ושואל, אמא שלך יהודיה? לא, אתה לא צריך לנטול, לך. לך תאכל. אמא שלך יהודיה? לא. אמא שלך יהודיה? לא. אמא שלך יהודיה? לא. אמא שלך יהודיה? כן. תיטול. בתוך דקה הוא חתך מעל 50 איש מהתור. כולם חושבים שהם יהודים. הם באו לשבתון של רב חבדניק עם רב אחר. אבל הם כולם גויים לפי ההלכה. שהם אפילו לא הבינו למה הרב אומר להם, no, you don't have to wash. Go. Go, go. Your mother is Jewish? No. You go. You go. Why? Go, go. Don't ask. Go, go. אין זמן. אמרתי לו, אה, איזה גאוני, חסכת את התור ב-40 דקות. אבל זה הסיפור העצוב של עם ישראל, ההתבוללות, ההתבוללות הנוראית. מה? שמה? האמריקאים הם עם ממושמע. יש תור, עומדים בתור. זה לא כמו פה, אחד ישר בא, קופץ לראש התור. אין כאלה דברים. אני סיפרתי היום סיפור מזעזע, הייתי ברעננה, סיפרתי על סיפור שקרה לי. הייתי עכשיו באיזה בית, בית פרטי, אני מתארח שם, אני בארץ, אז יש לי שם חניה פרטית. אני בא עכשיו עם סלים, בלילה, אתם יודעים, קניות שעשיתי, סופרמרקט, עוד אמא שלי נתנה לי כל מיני דברים וזה, אז עכשיו יש לי עכשיו סלים והתפילין והמזוודה. קיצור, אני אומר, טוב, לפחות האוטו נכנס לחנייה והדלת זה 4 מדרגות מהחנייה, בסדר. מגיע לחנייה, אוטו שם חונה. מישהו מהשכונה חונה לך בחנייה, בלי רשות, בבית של מישהו. אתם מאמינים כזה דבר? מה, זה יכול להיות, איך זה ייתכן כזה דבר? מה אני עכשיו אעשה? טוב, אין ברירה, אני צריך להחנות במקום אחר וללכת, לחזור, להביא את הסליב ועוד פעם ללכת. אין מה לעשות, כפרת עוונות, גם זה מת השם. אבל אני מת מסקרנות לראות את הפרצוף של הבן אדם הזה. אני רוצה לראות מי זה, זה שכונה של חרדים, רבותיי. לא עכשיו באנו לאיזה מקום שאנשים אין להם דין ואין להם דיין. מקום של חרדים. שמעו טוב, רבותיי. בלילה כמובן אני לא אמצא אותו אחד בלילה, חזרתי אחרי איזה דרשה, אמרתי במשך היום נראה מי זה. אני מחכה, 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 11 בבוקר, שום דבר. 12, 1 בצהריים, כלום, לא בא להוציא את האוטו. אחר כך היה איזה שכן, נתקע לו האוטו, היה צריך מנעולן, קראו לאיזה מנעולן, הוא בא מזה, רבע שעה שהמנעולן הגיע,
עובדים על האוטו, המנעול נתקע, קיצור עובדים שם איזה חצי שעה, עומדים ברחוב, אני בעל הרכב והמנעולן, מדברים. פתאום הופיע בעל הרכב, כיפה, לא מודרני כזה, ככה איך אומרים בארץ, בשושו, רק ככה וזה, רק פותח את הדלת, עומד להיכנס. לא, סלח לי. כבוד הרב, מה נשמע? מכיר אותי, זה טוב. אני אומר לו, זה האוטו שלך? אומר, כן. אומר לו, אתה שאלת מישהו שאתה מכנה פה בלילה? אומר, לא, ראיתי שאין פה אף אחד, אז חשבתי ש... תשמעו מה אמרתי לו, תשמעו טוב. אמרתי לו, אני רוצה לספר לך סיפור. לא צעקתי עליו, לא התלהמתי, למרות שמתוכי, אני מודה, הייתי בוער. במיוחד אחרי כל ההליכות וחזרה עם כל הסלים. אז אמרתי לו, אני אגיד לך, אתה יודע, אני חי באמריקה 34 שנה. מיד אחרי הצבא נסעתי לאמריקה וזהו זה. חתנתי עם אמריקאית, 7 ילדים, כולם אמריקאים, חלקם כבר נשואים לאמריקאים. נהייתי אמריקאי, מה לעשות. ובאמריקה יש אנשים פושעים במדרגות מפלצתיות. אנשים בלי לב, בלי נשמה, רשעים, אכזרים. אם אתה מסתכל על אחד מהם ולא מצאת חן בעיניו, you're looking at. מה אתה מסתכל? מוציא אקדח, יורה בך, הורג אותך. שום דבר. פה, פה, פה. מקלל והולך. אמרתי לו, האנשים האלה מה הם? חלאות המין האנושי, לא? הוא אומר, בטח. ככה סתם הורג בן אדם, כן. לא מצאת חן בעיניו, הסתכלת עליו, הוא לא אהב את זה, או שאמרת איזה מילה והוא לא אהב את זה, מוציא אקדח, יורד לך בראש. אמרתי לו, זה חלאת המין האנושי? אומר, ללא ספק. אמרתי לו, אתה יודע למה אני מספר לך את הסיפור? עכשיו הוא בטח כבר חושב, מה הוא מספר לי עכשיו את הסיפור? מה, אני עכשיו באתי להרצאה? הוא רוצה ללכת. אמרתי לו, אתה בטח שואל למה אני מספר לך את הסיפור הזה. הוא אומר, כן, אני מתעניין, מה הקאץ' פה? אמרתי לו, אף אחד מהחלאות המין האנושי, הרוצחים הארורים האלה, החסרי לב והחסרי נשמה, לעולם לא קרה באמריקה שאחד מהכלבים האלה יחנה את האוטו שלו בבית של מישהו בלי רשות. מעולם זה לא קרה וגם לא יקרה. זה רק מה שרציתי להגיד לך. חשבתי שאחרי כזה דבר הוא יתעלף מהבושה. אני הייתי מתעלף. אני אומר לכם, דוגרי, אני הייתי מתעלף. אם עכשיו היה בא איזה רב שהוא מתאכסן בבית ואני חניתי בלי רשות בחניה, ועוד אני אומר לו, את יודע מה עברתי אתמול בלילה פה עם הסלים, והייתי צריך לחנות 100 מטר מפה, אין חניות, וללכת ולחזור כמה פעמים, אני הייתי מת מבושה, מכילה, סליחה, איך אני יכול לפצות אותך, תן לי לשלם לך על העוגמת נפט, משהו, אני ממש, תמחל לי. הוא שמע את הסיפור, אומר לי, כבוד הרב, יש לך סמינר פה בקרוב, נכון? אני אומר לו, כן, אולי תיקח אותי, אני פייטן, אני חזן. אמרתי לו, כן, השבת יש לי סמינר פה בירושלים, עם הרב זמיר, הרב גואטה וזה. אולי תיקח אותי, שמעתי, אתם מביאים חזנים, פייטנים, אני גם יודע לקרוא בתורה. אני אומר בלב שלי, זה יהיה החזן שלנו, אז בשביל מה לבוא לבית כנסת בכלל? אני אפשר לא להתפלל. אתם מבינים מה זה בן אדם? תראו מה זה, שבן אדם לא חושב מוסרית, שלא רוצה ללמוד מוסר ולא רוצה לקבל על עצמו, לנסות להשתנות. שום דבר לא עוזר, זה הכל עובר ליד. זה הכל עובר ליד. לכן חז"ל אמרו לפני 2000 שנה, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. עכבר מת, ככה עם השיניים שלו מת, זבובים, ריח בכל השכונה, כלב מת, חתול מת. עכשיו אתה רואה אותו עם כל הזבובים, אוף, מגעיל כזה. אתה לא יכול לעמוד שם בכלל. ריח פושט ומשפשט ואי אפשר לנשום. מיד אתה עובר לצד השני של הכביש. משווים תלמיד, אתם יודעים מה זה תלמיד חכם בזמן הגמרא? מה זה תלמיד חכם של היום? יודע 4 משניות בעל פה?
מה זה תלמיד חכם בזמן חז"ל? את כל החומש בשנייה הוא מדקלם לך הכל בעל פה. אין פסוק שהוא לא יודע בעל פה. כל הגמרא בעל פה. כל סוגיה, כל דעה, כל קושייה, כל תירוץ, הכל מונח לו בהיר יותר מהשמש. קטן שבהם מחיים מתים. אנחנו מתאבלים על 24,000 מהם שמתו על זה שלא נהגו כבוד זה בזה. קטן שבהם מחיים מתים. אתם יודעים על מה מדובר פה בכלל? אנחנו, יש לנו השגות מי אלה היו חכמי השס? מי זה רשב"י? מי זה רבי עקיבא? מי זה רבי מאיר? תשים 10,000 ראשי ישיבות על המשקל ותשים אחד מאלה שנפטרו באסון העומר והוא מכריע את כולם, גם בתורה וגם בכל מה שהיה לו. אבל בכל זאת היה כשמחו מקפיד עם צדיקים כחוט השערה, ולא מצא חן בעיניו איך שהם כיבדו אחד את השני לא מספיק, ושם מגפה וכולם הלכו. 5 נשארו ומהם התחילה וחודשה כל התורה. אם לא, גם לא היינו פה היום. לא היינו פה היום, כי בלי תורה אין עם ישראל ואין ארץ ישראל ואין כלום. אז אחרי כל זה, רבותיי, חז"ל באים ואומרים, אחד מאלה שיודע את כל התורה ולמד 60-70 שנה, 20 שעות ביום ברמות הכי גבוהות, בלי פגם העיניים, בלי אכילת טרפות, בלי אינטרנט, בלי פוליטיקה, בלי כל השקר והזוהמה וכל מה שיש היום בעולם, זה לא היה, זה לא היה חשמל, לא היה אלקטרוניקה, לא היה נשים בלי בגדים ברחובות, כולם היו צנועות, הגויה הכי גדולה הייתה צנועה יותר מרבניות היום. אני, יש לי תמונה בשנת 1900 בחוף סאוט קרוליינה בארצות הברית, תמונה מהחוף, מאות נשים עם סמלות, מכוסות מכף רגל ועד ראש, כולם עם כובעים ורשת שמכסה את הפנים. הלוואי על החרדיות הכי גדולות שהתלבשו כמו שהגויות היום מתלבשות בשנת 1900. הלוואי, הייתי רוקד משמחה. לא, אתם לא מאמינים? פרסמתי את התמונה הזאת כמה פעמים. ואם היא רוצה להיכנס למים, מה, יש כזה דבר בגדיה? מה, יצאת מדעתך? איפה יש כזה דבר בגדיה? אז איך היא תיכנס למים? פשוט מאוד. בתוך המים שמו ביטנים מעץ כזה שיש עליו זפת, מבודד מהמים, עם דלת. היא נכנסת בפנים, יש מים, פושטת את הבגדים, תולה אותם על המקלים שם, שוחה בתוך הביטן שהיא מוקפת בארבע קירות, מתנגבת ומתלבשת מחדש, ויוצאת. אין כזה דבר שאישה תשחה ליד גברים. גויה, גויות. עד שנת 1970 בארצות הברית בבתי ספר פאבליק, חילונים. בתי ספר חילונים ציבוריים, היה חומה בין הגברים לנשים, בין הבנים לבנות. הבנים נכנסים מרחוב אחד והבנות מרחוב המקביל, והם לא רואים זה את זה. אין מבט אפילו בין הבנים לבנות. זה החילונים האמריקאים לפני 50 שנה. תראו איך העולם מידרדר מרמה של 80 לרמה של 0. מה, אנחנו גדלנו עם חילונים. אני לא אשכח, הלכתי עם אבא שלי פעם, הוא היה מלטש יהלומים, אז הלכתי למפעל בחופש הגדול, מה היה כבר לעשות, כן? אז מדי פעם אבא שלי היה לוקח אותי למפעל קצת, לוקח אותי קצת לפלאפל, הייתי ילד. והיה כל מיני פועלים מצחיקים, ספרים בדיחות, הייתי נהנה פעם בכמה זמן ללכת. אז פעם אחת שהלכתי, אתם יודעים שהם מלטשים את היהלומים, פתאום אבן אחת עפה לפעמים. סכנת נפשות, יכולה לעוף לתוך העין, יש אחד שהיא נכנסה לו פה בסנטר, נהיה לו חור של איזה 10 מילימטר עומק, כי זה רותח, היהלום הוא כמו גוש של אש, בזמן שהוא על האופן אתה רואה אותו אדום מאש, אם הוא עף... כדור אש. זה כדור אש, זה איפה שהוא נכנס, הוא חודר עד הסוף, שורף את הכל. נורא והיום זה. יש כאלה משקפת כזה עם זכוכית מגן עובדים. קיצור אחד, עפה לו אבן, מזל לא פגע באף אחד. עכשיו הרצפה של המלטשות שחורה יותר מפחם, שחור לגמרי, מהלכלוך של שנים, אין טעם לשטוף שם, כי כל שעתיים זה צריך לשטוף, לא שוטפים, זה נהיה שחור משחור.
שחור משחור, וגם מלא אבק וחול ולכלוך של שנים. איפה עכשיו תמצא אבן בגודל של קרת? זה נקודה בים, זה כמו למצוא שקל שנפל בים. מה עושים הפועלים? מפסיקים כולם, חילונים כולם. כולם חילונים. כולם יורדים על הברכיים, הכל שם שחור משחור, ומתחילים ככה בהליכה של כלב על ארבע, בשורה, עם הידיים ככה, מצד אחד של המפעל, עד לצד השני, עד שימצאו את האבן. לא עובדים, קרטסי, כבוד לפועל שאיבד את האבן. כולם פה אחים. שאלתי את אבא שלי בתמימותי, תמיד אוהב לחשוב מחוץ לקופסה. אמרתי לו, אבא, עכשיו נגיד שאחד הפועלים ימצא את האבן. איך אתה יודע שהוא לא ישים את זה בכיס? אני עד היום לא שוכח את המבט שהוא נתן לי, למרות שעברו מעל 40 שנה מאז. הסתכל עליי ככה בכזה זעם. איך אתה לא מתבייש לשאול כזו שאלה? מה זה פה, אנשים גנבים? אמרתי לו, סליחה, אבל מה? לא יכול להיות שיהיה מישהו גנב? מה פתאום? איך אתה מדבר? לא היה אחד גנב שם. אף פעם אחד לא גנב לשני העלומים. אנשים העבירו סחורות במיליונים בתקיעת כף. בתקיעת כף, גם בלי עדים. נכנס לחדר של הבעל המפעל, נותן לו איזה 10 יעלומים, מזל וברכה. לוחצים יד ונגמר. ככה היו מעבירים סחורות במיליונים. חילונים, אני מדבר איתך חילונים. מזל וברכה, נגמר. בסוף אני מצאתי את האבן. אז אותו אחד לקח אותי למסעדה, היה מבסול, לא אשכח את זה. חוויות ילדות. אבל למה סיפרתי לכם את הסיפור? כדי להראות לכם מה היינו ומה נהיינו. היום היית יכול להגיד שאין סיכוי שמישהו יכניס את האבן לכיס? הלוואי, הייתי שמח להגיד כן. שאני הייתי בבית ספר א' ד' גורדון, זכותו יגן עליו. זה בית ספר א' ד' גורדון בבת ים, על גבול בת ים יפו, מי שמכיר את בת ים. והיה אחד בכיתה ח', לא רוצה להגיד את שמו, כי מסתם עד היום מכירים אותו אנשים, שהתחיל בכיתה ח' לעשן סיגריות. וכל העיר בת ים רעשה וגעשה על העבריין הפושע הנורא שמעשן בכיתה ח', גיל 13-14 ילד. לא נשמע כזה דבר בכל הארץ מעולם. אפילו אבא שלי שמע שיש אחד בבית ספר בכיתה ח', היו ארבע כיתות ח' כמדומני. הוא היה באחת מהם, לא בכיתה שלי. שיש שם עבריין כבד שמעשן מגיל 13 כבר בכיתה ח', בא אליי, תזהר, תתרחק מהבן אדם הזה, איפה שהוא הולך תברח. אמרתי לו, אבא, אבל הוא בא משחק איתנו כדורגל, אז אתה אל תשחק. הוא אומר לו, מה, יש הפסקה 10 דקות, עושים משחק. תברח אתה, אל תהיה לידו, תזהר. איך רעדו ממנו, המורים רעדו ממנו. הוא היה מגיע, יש משחק? משחקים כבר. אחד היה מיילים לבובו, תשחק במקומי. פחדו ממנו, כמו ראש המאפיה של שיקגו. על מה? על זה שישן סיגריות. חילונים, תראו את המוסר שהיה לנו בתור חילונים. מה היינו ומה נהיינו. מה היינו ומה נהיינו. אתמול ראיתי יום טקס, יום הזיכרון. אתמול זה היה, נכון? בבוקר היה צפירה ב-11. הראו את המצליח הזאת, שהייתה עיתונאית, לא יודע, 30 שנה. עיתונאי אמור להיות אדם מכובד, אינטליגנט. איזה מי שאל אותה בשדה תעופה, אם הייתם רואים איך היא דיברה, הצ'חצ'חית הכי מזוהמת, לא הייתה יכולה לדבר כאלה מילים. זאתי בטלוויזיה, יעני. מאנשי הבוהמה. מאנשי השמאל. הנאורים, יא זבל, יא אימא שלך ככה וזה, וכללות, וואו, איזה בושות. אני הייתי מתבייש לדבר כאלה כללות. בימים של פעם לא הייתי מעז לדבר ככה.
זה הפרצוף האמיתי של חלק מהם. ואלה מעצבים לנו את האישיות של העם. אלה מחליטים מה ניתן, מה לא ניתן, עם מי נעשה הסכמים, על איזה גז נוותר, מה ילמדו במערכת החינוך. אנשים שהם במדרגה יותר גרועה מבהמות, יותר גרועה מבהמות, בשרם בשר חמורים, עבדים משלו בנו פורקן מידם. איך לא נפקה, תגידו לי? איך לא נפקה? על זה צריכים לפקוד בלי סוף, שהגענו לכזה שפל. אבל מה אני יכול לעשות שכל זה כבר כתוב בספרים? שהגלות הכי קשה זה של הערב רב. אמרתי שבסוף יהיה סוף טוב. זה כמו בסרטים הטורקיים. אתה מכיר את זה? נותנים לך 30 שעות לסבול, כל הנשים התמימות פה בארץ. מוחמד, הוא התאהב בפטמה, היא לא רוצה אותו, איזה מסכן, איזה ילדות הייתה לו, ועשו לו, ועילילו עליו, אמא זה רק סרט. לא, הוא בן אדם טוב, מסכן. ככה היא סובלת 3 חודשים, בסוף, מה קרה את מאושרת כל כך? אחמד ופטמה השלימו. מתאמנים בך 30 שעות, בסוף ה5 דקות האחרונות, מה שנקרא באנגלית, happy end. הסוף שמח. מה אני אעשה? אבל הם ראו מקור מזה בתורה. 2000 שנה של איסורים, שואות, פוגרומים, צרות, רדיפות, אנטישמיות, עוני, מחלות, מגפות. פתאום ישמע שופרו של שם של משיח. פתאום, מה זה? לא יודע. כל השמאלנים שאלו אחד את השני, מה זה הסירנה הזאת? זה לא יום הזיכרון היום. הם אפילו לא יבינו מה קורה. הם ירוץ מהר לטלוויזיה. יפתחו ערוץ 13, שלג. אין כלום. ערוץ 12, שלג. כל ערוצי התומה, שלג. בסוף יש רק ערוץ 1, 14. עובד! מה קרה, רבותיי? אנחנו מדווחים בשידור ישיר התפתחות מדהימה מהר הזיתים בירושלים. נעבור לכתבנו שי גולדן. בבקשה שי, דווח מהשטח. רבותיי, אני נפעם ונרגש. הגיע הרגע שחיכינו אליו 2000 שנה, בזה הרגע אני חוזר בתשובה שלמה, מקבל על עצמי להיות יהודי שומר מצוות קלה כמחמורה. כולכם יודעים שאהבתי תמיד את החרדים והגנתי עליהם בחירוף נפש, אבל היום אני גם אחד מכוחותיהם. שהחיינו, מה קרה? שי גולדן, מה ההתרגשות? המשיח הגיע. מה שהחרדים אמרו באמת קורה פה, רבותיי. ויש כאן התארגנות של אנשי השמאל. והמשיח מתחיל לומר פסוקים, וכולם עולים באש. כתוב, בהבל פיו שורפם, יצאו להילחם במשיח. תנסה רגע לדמיין את זה. כל שונאי התורה שמאמללים אותנו כל דקה ורגע כבר 10 שנים, מהבגץ ועד הממשלה ועד הצבא ועד כל הבתי חולים ומה שאתה רק רוצה, כולם מתאחדים. אתם יודעים, יש ביניהם אחדות גדולה. ראיתם איך הם כולם מעודדים את כולם למען המטרה. ובטלפון אחד חיבוי נדבק. כן, אז מה קרה? שימו לב רבותיי, ככה כתוב, אני לא הבמאי של הסרט. יש לכם מישהו להתלונן, תשימו פתקה בכותל, תגיד לו ברור עולם, אולי תשנה את התסריט. אבל כרגע התסריט כתוב, כבר 2400 שנה, ושם כתוב שהם יוצאים להילחם בו. קודם כל תתחיל מלחמת גוג ומגוג, 2/3 מהעולם ימותו ב-12 דקות, כותב הגאון מווילנה. זה כבר מובן לכם מה זה 12 דקות, כן? זה לא יריות באקדח. אבל לפני זה, הקדוש ברוך הוא מפיל 15 ימי אפלה בעולם, ובאותם ימים מנקה את העולם מכל הרשעים. ואני לא יודע בדיוק מתי זה יהיה, שיבוא כל שונא התורה להילחם במשיח, להפגין נגדו, והמשיח יתחיל לומר פסוקים, והם כולם עולים באש.
יום הזה יהיה. מתי יהיה? הפתרונים להשם. אלה שטועים, אני מניח שהקדוש ברוך הוא, האינטרס הכי גדול שלו זה שבניו הטועים יחזרו בתשובה. אני מניח, כמו שראינו לאורך ההיסטוריה, שהקדוש ברוך הוא לא ימחק בן אדם לפני שייתן לו מספיק הזדמנויות לראות את האמת. ולעניות דעתי צריך להיות סופר שוטה עכשיו כדי לא לראות מה שקורה עכשיו בעולם, שזה הכל יד השם, ואת השנאה שיש לדעת, ואת כל האמת של השמאל שפרצה עכשיו החוצה לנגד עינינו, ונפרצו כל הגדרות, וכל הבלוף התגלה לעיני כולם, ורואים כמה מהשמאלנים שהבינו, ואומרים, אני לא רוצה שום דבר יותר עם השמאל הזה. כבר שמעתי עשרות כאלה אנשים. ופתאום יש להם כן אהבה לחרדים, וכן דווקא בזה שכולם מגדפים אותם, כמו זו הגלית הזאת, מהליכוד. דיסטל, דיסטל, איך קוראים לה? אישיות. זאת אם תחזור בתשובה, איזה זכויות יהיה לה. איך היא דיברה אתמול על החרדים, ראיתם? באיזה טקס, לא יודע, באיזה בית כברות. בבני ברק זה היה? וואו. הזמינו אותה בבני ברק לדבר בבית כברות? בית כברות חרדי או אזרחי? כולם חרדים. אני אגיד לך מה, אחרי שראיתי את הנאום שלה, אני לא מכיר אותה, אבל היא ודאי ראויה. היא דיברה דברים היוצאים מן הלב, וגם רואים שיש לה לב של יהודיה אמיתית, אבל היא מסכנה, היא לא גדלה בתורה, היא לא יודעת מה זה שמירת מצוות מן הסתם. אני מניח שהיא לא דתייה. אבל אחת כזאת, כשבחור ירצה חס וחלילה למחוק, ודאי שלא. אז יהיה איזו מציאות כזאת שאנשים כמוה יזכו לחזור בתשובה. אבל תדע לך דבר אחד ובזה סיימנו, גם אלה שיחזרו בתשובה בדקה ה-90 ברגע האחרון, הצטערו מאוד למה הם לא עשו את זה קודם. ראיה מהגרים, כתוב קשים גרים לישראל כספחת. שואלים חז"ל למה, אז אחד התירוצים שבגלל הגרים הם מעוררים עלינו קטרוג. תראו, אנחנו גדלנו גויים, עזבנו הכל ואנחנו מוסרים נפש עבור התורה. ואתם גדלתם חרדים ואתם מתפנקים? זאת אומרת, השטן משתמש בגויים לשעבר לקטרג עלינו הדתיים מלידה. לכן כתוב שהם כמו מחלה בעור שמתפשטת ומביאה על האדם בידוד. אבל יש עוד הסבר, ובזה סיימנו. מה ההסבר השני? שהקדוש ברוך הוא מפיל עליהם מכות אחת אחרי השנייה מהרגע שהם מתגיירים. למה? הוא עזב הכל ובא להיות צדיק, לומד תורה, היא עזבה הכל, היא מתלבשת בצניעות, מתפללים, קוראים תהילים, אוכלים כשר, כל החיים שלהם התהפכו מקצה לקצה, מגיע להם פרס נובל. למה איסורים מגיע להם? התשובה אומרים חז"ל, איפה היית עד עכשיו? למה לקח לך 40 שנה? למה לקח לך 30 שנה? למה לקח לך 20 שנה? למה חיכיתי לך עד גיל 40? תראו מה זה התביעה, מה זה, זה גוי מטקסס, מה אתה רוצה ממנו? גיל 40 הוא החליט לעשות סוף סוף את הצעד, לא מגיע לו ישר כוח? מסתבר שלא כל כך, כי עדיין הקדוש ברוך הוא יש לו טרוניה כלפיו. הרי אתה ידעת את האמת מגיל 30, אז למה לקח 10 שנים עד שבאת לרבנים שיגיירו אותך? 10 שנים סתם שרפת? אז אם בגוי שבאמת קשה לבוא אליו בתלונות, כי מבינים איפה הוא גדל, עדיין הקדוש ברוך הוא מקפיד על זה שהוא עיכב, קל וחומר על כל היהודים המסורתיים, כולל כגון גלית וכל האחרים, שהם כן אוהבי דת, וכן מכבדי יהדות, וחלקם גם יודע שהיהדות והתורה היא אמת, היא נראה לי שהיא יודעת בוודאות לפי הנאום שלה. אז ממילא הקדוש ברוך הוא יגיד להם, טוב, נתתי לכם זכות לחזור בתשובה בגלל שנלחמתם את מלחמתי, אבל למה חיכיתי לכם 40 שנה? לכן, איך אומרים חז"ל, חזור יום אחד קודם. מתי צריך לחזור בתשובה, כבוד הרב? אתמול. מתי, מאיזה גיל מחנכים את התינוק, כבוד הרב? מבטן אמו. מאתמול כבר. מה, הוא עוד לא נולד? כן, מאתמול כבר, תשמיע לו דברי תורה. כבר בבטן הוא שומע, יודע, מרגיש, מה שהאימא אוכלת, הכל משפיע עליו. יש לך מחקרים בעניין הזה,
חד משמעית, יודעים את זה בוודאות. יש לי דרשות שלמות על זה. יהי רצון שנזכה אנחנו לשרוד את התקופה הקשה הזאת עד ביאת משיח, ועם כל נזכי הערב רב נקווה שנוכל להגדיל תורה ולהדירה ולהציל כמה שיותר נשמות אבודות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.